דוגמנית ישראלית מוזמנת לדגמן לבית האופנה היוקרתי ורסאצ'ה, אבל אם היא תצא מהארץ היא חוששת שלא ייתנו לה לשוב. עם הפרטים כתבתנו סיגל סיריוס. דוגמנות זה החלום שלי, והנה יש לי הזדמנות לפרוץ פה, ומונעים את זה ממני. דיינה הגיעה לישראל בגיל 4 מקזחסטן. אביה היהודי נרצח לפני שהספיק להשלים את הליך העלייה שלהם, ומאז היא כאן. 14 שנים בעברית, בלי מעמד ובלי תעודת זהות. בשבילם אני לא חוקית, אני שב"חית. זה לא נכון. זה לא שאין לי פה אף אחד, זה לא שאין לי... כל המשפחה שלי הם יהודים, אזרחי ישראל, גרים פה 18 שנה. כבר שנים שהדודה שלה, שגם מגדלת אותה, מנסה להסדיר את מצבה. הולכת הלוך ושוב למשרד הפנים. מה שביקשו, הכל הבאנו, עד המסמך האחרון. אבל באמת, אני מדגישה שם כאילו שאני, כלום, אני לא בן אדם. הם יכולים לעזור לי, הם יכולים לפתור את זה תוך יום-יומיים. הם פשוט משכים את זה ככה 14 שנה. היא כבר הצטלמה לקליפים ולקמפיינים בארץ, ועכשיו הגיעה הזדמנות שלה לפרוץ בחול. בארץ מבקר סוכן איטלקי רוסי שבחר בה לתחרות, ומחר בלילה היא אמורה לטוס למוסקבה. Только я ожидаюсь, она будет с нами работать, потому что очень перспективно, и у него есть большие возможности, и я думаю, хорошее будущее. במידה ונצליח לקחת את אחד משלושת המקומות הראשונים האסטרטגיים, נקבל בלעדיות מלאה לקטלוג של ורסאצ'ה 2010. כל דוגמנית הייתה קופצת על ההזדמנות וכבר אורזת מזוודות, אבל דיינה חוששת. יש אפשרות שהיא סיכון לצאת עם דרכון שהוא לא ישראלי, אבל אז אנחנו מפחדים שדיינה לא תוכל לחזור. זה סיכון שאנחנו לא מתכוונים לקחת. אני מוותר על ההזדמנות הזאת ואני לא אצא מפה, כי אני לא רואה את החיים שלי פה, אני עבודה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם. דיינה מקווה שמישהו במשרד הפנים יעזור לה, וגם לה יהיה נס חנוכה. אמן. במשרד הפנים אומרים בתגובה כי בעת הגשת הבקשה למעמד בישראל הייתה מבקשת קטינה, ואתה הוחלט להביא את בקשתה לוועדה הבין-משרדית לעניינים הומניטריים.